שלום, וברוכים הבאים לסרטון ההדרכה למערכת הרישום לקורסים של האוניברסיטה העברית, הרישום נט. המערכת עובדת באופן מקוון ומאפשרת בין היתר לבחור את המסלול שברצונך ללמוד, לבחור את הקורסים לשנת הלימודים הנוכחית, לשבץ את הקורסים ולבנות מערכת שעות שנתית. נותנת מידע על התפוסות בקורסים, יש מקום, אין מקום, או על הקורסים שההרשמה אליהם היא תחת התניה. נותנת מידע לגבי עמידה בתנאים המוקדמים לקורסים שנבחרו. מוודאת תקינות המערכת שנבנתה. על מנת להתחבר אל המערכת, עליכם להקליד תעודת זהות בעלת 8 ספרות ללא ספרת ביקורת. קוד אישי, 5 ספרות. הקוד איתו ניתן להיכנס למערכת המידע האישי והוא מופיע על גבי פנקס התשלומים. בחירת המסלולים. בחלקו העליון של המסך מופיעים הפרטים האישיים. שימו לב כי הפרטים אכן נכונים. על המסך מופיעים החוגים אליהם התקבלתם, ומיד לאחר מכן המסלולים אשר מציעים אותם החוגים. תלמיד ותיק יראה את המסלול אותו למד בשנה הקודמת, ואת המסלולים הפתוחים בפניו לשנה הקרובה. תלמיד אשר מסיים השנה את לימודיו יסמן וי עבור האפשרות מסיים תואר. יש לבחור ולסמן את מסלול הלימוד אותו אתה בוחר לשנה זו עבור כל חוג. שימו לב, לא ניתן לבחור מספר מסלולים הנלמדים תחת אותו חוג. יש להתייחס להערות המופיעות בחלקו הכחול התחתון של המסך. לחיצה על המשך תעביר אתכם לתהליך שיבוץ המערכת הכוללת רק 3 שלבים. 1. בחירת הקורסים מתוך המסלולים שסימנתם במסך הראשון. 2. בניית מערכת השעות. ו3. אישור המערכת. בחירת הקורסים. בשלב זה, עליך הסטודנט לבחור את הקורסים אותם הנך מעוניין ללמוד בשנה הקרובה. עם בחירת המסלולים, המערכת יוצרת באופן אוטומטי את רשימת הקורסים מהם ניתן לבחור, וביניהם קורסי החובה, חובת הבחירה, חובה כגון קורסים משנים קודמות, השלמת לימודי שפה, עברית, אנגלית, וקורסים במסגרת אבני פינה. האחריות לבחירת קורסים על פי מסלול הלימוד מוטלת על הסטודנט. בכל מקרה של ספק, יש לפנות אל יועץ החוג. טבלת היועצים מפורסמת באתר הפקולטה. בניית מערכת. לאחר שסיימתם לבחור את הקורסים שברצונכם ללמוד, יש לשבץ אותם למערכת השעות. השיבוץ יאפשר לראות תמונה מלאה של המערכת לסמסטר א' ולסמסטר ב', ולהחליט על שעות שיעורים ותרגילים. כדי להשלים את המערכת, יש להתייחס לכל מרכיבי הקורסים ולשבץ את כולם. שיעור, תרגיל, מעבדה, ואפשרויות אחרות אותן מציע הקורס, ואשר מופיעות תחת הלשונית אחר. בעץ השיבוץ יש לשים לב לדרישות הקדם הקיימות בחלק מהקורסים, ואילוצים נוספים, אקדמיים ואחרים. במסך שלפניכם 3 אזורים. חלק ימני, בו רשומים כל הקורסים שנבחרו בחלוקה לפי סמסטרים. חלק אמצעי, בו מופיע פירוט הקורס. והחלק השמאלי יציג את מיקום הקורס במערכת השעות. שימו לב, כי בחלק זה מופיעות 3 לשוניות, המאפשרות לכם לבדוק את מועד הבחינה של הקורס, ולבצע כבר בשלב זה בדיקת תקינות של המערכת. אישור מערכת. בשלב זה, המערכת שבניתם עוברת בדיקה. לפני האישור הסופי, המערכת מתריעה על בעיות במידה וישנן. בצבע ירוק, אזהרות. שימו לב, אין חובה לפתור אותן, אך יש לתת עליהן את הדעת. בצבע אדום, עצרו. חובה עליכם לפתור את הבעיה, ללא פתירתה לא ניתן יהיה לאשר את המערכת. לאחר שהחלטתם כי זוהי המערכת שברצונכם להגיש, ולאחר שפתרתם את הבעיות, יש ללחוץ על כפתור אשר. כעת, עליכם לאשר את ההצהרה על טופס הלימודים לשנה זו, ובכך סיימתם את תהליך הרישום. בכל שלב ניתן להיעזר בכפתור זה לצורך קבלת עזרה ותמיכה טכנית. האוניברסיטה העברית מודה לכם על שיתוף הפעולה ומאחלת הצלחה בשנת הלימודים.